המבנה החדש של מחלקת ההנדסה בעיריית בית שמש נחנך שלשום ברוב הוד והדר. הכיבוד בשפע ומי לא בא לברך. ראש העירייה כמובן וגם פוליטיקאים מקורבים. וגם באירוע הזה השמיעו הנוכחים טענות על מחסור חמור בכיתות לימוד ברחבי העיר. תעזרו לנו לעזור לכל ההמונים שאנחנו מביאים לכאן, וכולל גם כן בנושא של כיתות לימוד. אם עד היום אנחנו בונים בפועל כ-150 כיתות, לתת שיש 300 כיתות. יש פה מחסור בכיתות לימוד. העיר גדלה כל הזמן מבחינת התלמידים לעין הרע, וחסר כיתות לימוד. אנחנו לא רוצים את המריבות שהיו פעם עם בניין שצריך שיהיה לכולם כיתות. והזעקה הזאת על מחסור בכיתות לימוד, לא תאמינו, נשמעה בחלל שנגזל מתוך בית הספר הזה ועבר הסבה משתי כיתות לימוד המיועדות לתלמידים לאגף ההנדסה החדש של העירייה. הנה כאן משמאל לחלון שבו נראים תלמידים שני חלונות עם תריסים מוגפים. שם בפנים היו עד לא מכבר הכיתות שנגזלו, וכעת הן מסופחות לאגף ההנדסה שעד עכשיו השתרע על פני הקומה הראשונה בלבד של המבנה. וכך גם המדרגות ששימשו יציאת חירום מבית הספר עכשיו משמשות כניסה למשרד החדש של העירייה. מה אתה צריך? את הבית ספר. אז אתה יורד למטה והולך עד השומרת. הבנתי. אבל זה היה בית ספר פעם, לא? כן, כן. זה כבר לא. לא. זה סגרו מפה. למה זה הבית ספר? הבנתי. כן? למה זה כבר בית ספר? כי היו צריכים עוד המשך להנדסה. זה בלתי נתפס. זה לא מתקבל, זה לא יעלה על הדעת דבר כזה. בעיר שצועקת שחסר לנו 300 כיתות לימוד, לוקחים שני חדרים בסך הכל 40 או 50 או 80 מטר רבוע ומשקיעים 800,000 שקל לפי השמועות בשיפוץ מפואר מאוד. השטח שעומד לרשות התלמידים צומצם, והקיר הזה שאתם רואים למעשה משמש מחיצה בין בית הספר בגרסה המצומצמת שלו לבין מה שבמקור ועד לא מזמן היה חלק בלתי נפרד ממנו, שתי כיתות הלימוד. והעניין הזה צריך להבין לא רק שהוא לא מוסרי, הוא גם לא חוקי. במשרד החינוך שהם הבעלות על בית הספר ולא העירייה לא נתנו את האישור שלהם לגזלה הזאת של כיתות הלימוד. הייעוד של בית הספר כפי שהוא מופיע בפרוגרמה של המבנה, מוסד חינוכי לטובת ילדי העיר. בבית שמש כמו בבית שמש זה לא הפעם הראשונה שהעירייה בריש גלי עושה בעצמה, בונה בלא היתרים, עושה דין לעצמה. רק לפני כמה חודשים חשפנו לפניכם כיצד בביתר עילית הפכו כיתות לימוד לבתי עסק או לאולמות אירועים. גם כאן אין מי שיפקח, ושוב, על גבם של תלמידים. עכשיו לתגובות מעיריית בית שמש. נמסר בתגובה כי בשנת הלימודים הנוכחית מתוך 18 כיתות במבנה רק 8 פעילות. בשל חיכוכים בעבר בין מגזרים שונים, אנו מעדיפים שלא להכניס למבנה הערק ברובו מוסד חינוכי נוסף של הציבור החרדי בשכונה. השימוש בשתי הכיתות המדוברות זמני, ובעת הצורך הם יפונו כפי שהובהר למשרד החינוך. ובמשרד החינוך נמסר בתגובה כי המשרד דרש מהעירייה להמציא מסמכים כדי לבדוק את הנושא, אך עד היום הם לא הועברו. המשרד רואה בחומרה את התנהלות העירייה ויבדוק את הנושא. כך התגובות.